סדרה חדשה, לסדרה קוראים הגניבה המסתורית. בואו נתחיל. אומייגאד, מה כתוב פה? אני חייבת להזמין את הבס... כבר יש לי אותו. אומייגאד, הוא הריח הכי מושלם בעולם. אני לא מאמינה שיש לי את הריח הזה. עכשיו אני שמה לב שעל העטיפה של החוברת כתוב מי שזכתה בבושם של לב זכתה בבושם שקלי ביסטון זכתה. אומייגאד, קלי ביסטון שנייה. אומייגאד, קלי ביסטון. אומייגאד. אוקיי, אני חייבת אבל לבדוק אם יש לי את זה. אני חייבת לבדוק, פשוט חייבת. אומייגאד, יש לי, איזה כיף. יש. יש. איזה כיף לי. זכיתי בבושם שלה, כי זה אומר לך כזה טוב. איזה כיף לי. טוב, חלק 2. חכו לזה, זה לאט לאט נהיה מתעניין. כאילו, מעניין. ביוש.